בשניים בספטמבר 1945, יפן מודיעה על קנייתה לארצות הברית ואזרחים רוקדים בשמחה. רוקדים מבלי לדעת שהם רוקדים את סופו של העולם שאותו הכירו. עולם שלא ידע מהו פחד. עולם ללא אנרגיה או פצצה גרעינית. עולם נקי לנגיף האטומי. ב-1938, מדען גרמני בשם אוטו האן והעוזרת שלו ליסה מיינטנר עשו ניסויים במעבדה. הם לקחו חומר שנקרא אורניום והפציצו אותו בחלקיקים שנקראים נויטרונים. הם גילו תופעה שיותר מאוחר קראו לה ביקוע גרעיני. על הדרך אנחנו מקבלים שני דברים. אחד, אנרגיה. הדבר השני, אנחנו מקבלים עוד בערך 2 או 3 נויטרונים. ליאו סילארד הבין שניתן לקחת את אותם ניוטרונים בודדים ולגרום להם לבקע גרעינים נוספים. אטום אחד מבקע 2, ושני אלו מבקעים 4 נוספים, ואלו מבקעים 8 ו-16, וכך מהר מאוד אפשר להגיע לכמות אנרגיה עצומה, כזאת שיכולה ליצור פצצה שעוד לא נראתה כמוה. אלו היו החודשים האחרונים של המלחמה. גרמניה כבר נכנעה ויפן הייתה בסוף כוחותיה. אבל אז, בשישה באוגוסט, בשעה 2:45 לפנות בוקר, ממריא האנול הגיי ומתחיל מסע בין 6.5 שעות ליפן. נושא בתוכו מטען קטלני במיוחד. אלו שהיו קרובים לפצצה התאדו בשניות מעוצמה של שמש קטנה, משאירים אחריהם רק צל שנחקק על הכביש. הירושימה כולה נחרבה, הוחתמה בדמם של 100,000 איש שמצאו את מותם באותו בוקר נורא. כחודש לאחר מכן, וילפרד ברצ'ט מצליח להיכנס לעיר. בכתבה שפרסם הוא מספר איך נדהם לגלות שאנשים עדיין מתים שם, באופן מחריד ומסתורי. אנשים שנראה שלא נפגעו מהפצצה. זו הייתה הפעם הראשונה שהעולם נחשף למחלת הקרינה. רבים מתושבי העיר פיתחו שלפוחיות בכל הגוף, איבדו את שערם וסבלו מכוויות קשות. חלקם אף מצאו את מותם בימים שבאו אחר כך. אנשים הרבה פעמים לא עושים את ההבחנה בין אנרגיה גרעינית, שזה שימושים אזרחיים בגרעין, לבין שימושים צבאיים בגרעין, שזה נשק גרעיני ופצצות גרעיניות. יש הבדל בין שני הדברים. גרעין למטרות שלום ולמטרות אזרחיות יש לו תפקיד מאוד חשוב בעולם, בייצור אנרגיה, ברפואה, אנחנו נלחמים בסרטן בעזרת גרעין, בתעשייה. הנושא של גרעין יש לו המון המון היבטים מאוד חיוביים. יש אמירה מאוד ידועה של צ'כוב שאקדח שנמצא במערכה הראשונה גם יראה במערכה השלישית. הנשק הגרעיני כבר נמצא במערכה הראשונה. האם אנחנו יכולים לסמוך על כל המנהיגים בעולם שאף פעם לא השתמשו בו? היכולות הגרעיניות יכולות להגיע גם לידי קבוצות חמושות של ארגונים. מי ייתן לידינו שארגונים וקבוצות כאלה עם נשק גרעיני יגיע לידיהם? לא ינסו לעשות שדרוג של יכולת ההשפעה שלהם באמצעות שימוש בנשק גרעיני. נשק גרעיני הוא אחד הדברים המסוכנים ביותר שקיימים במציאות הפוליטית שלנו. בואו ניקח למשל את הודו ופקיסטן, שביניהן יש היום סוג של עימות, אפילו עימות צבאי, מוגבל.
שתי המדינות האלה מחזיקות בידי נשק גרעיני. ואם תפרוץ מלחמה גרעינית מוגבלת בין פקיסטן לבין הודו, התוצאות תהיינה קטסטרופליות לכל המין האנושי. ומי נותן בידינו שאם תפרוץ מלחמה גרעינית היא תהיה מוגבלת, והיא לא תתרחב ותתפשט. אני יכול להגיד שהקהילה הבינלאומית עושה מאמצים מאוד מאוד גדולים, ובנתה אמנות בינלאומיות שרוב המדינות, רוב המוחץ של המדינות בעולם חתומות עליהן, שהופך את העיסוק בשימושים צבאיים של נשק גרעיני למאוד לא כדאי. כשממשלות שכנעו את עצמן שהנשק הזה זה הביטחון שלהן, הן השקיעו בו כל כך הרבה שהן הגיעו ל-90,000 פצצות. אבל אנחנו יודעים היום שאם 500 התפוצצו, זה הסוף של המין האנושי. ומה לגבי 50 שמוטלות במהלך מלחמה גרעינית מוגבלת? הערכות הן 2 מיליארד מתים מרעב, רק בגלל החורף הגרעיני שיהיה החל מיום אחרי הפצצה. מדינות שהיום בקושי מאכילות את התושבים שלהם, שלא מגיעים לערך הקלורי המומלץ, יהיו הראשונים למות מרעב. כל המדינות שמאכילות את העולם בארבע המזינים העיקריים, שזה חיטה, תירס, אורז וסויה, הגידולים האלה ייעלמו, השטחי גידול האלה ייעלמו כמעט לגמרי. אבק רדיו-אקטיבי ייפול מהשמיים ויחסה את הקרקע. אנשים ימותו ממחלות קרינה קשות, והאנושות תהיה כזאת שתקנה באלו שמתו בימים הראשונים. ההחלטה על השמדת האנושות תלקח בידי פחות מ5 אנשים, ויש להם פחות מ5 דקות להחליט על זה. ככה זה מלחמה גרעינית. זה יקרה בגלל טעות, זה יקרה בגלל... זאת אומרת, זה לא חייב לקרות דווקא בגלל כוונה להשמיד את האנושות. העניין הוא שהנשק הזה קיים. אם אמרתי ש500 פצצות יכולות להשמיד את האנושות, היום למעלה מ-2,000 פצצות כאלה יושבות על טילים שמוכנים לשיגור בלחיצת כפתור. האקר יכול לעשות את זה. האקר טוב יכול לעשות את זה. טעות יכולה לעשות את זה. מייל פונקשן, תקלה יכולה לעשות את זה. כמעט עם גרעיניים, היו הרבה יותר מדי כאלה. והבא יהיה כזה שלאו דווקא נצפה. אבל יותר מדי פעמים זה כמעט קרה. זאת תהיה מלחמה שאי אפשר יהיה להילחם. פשוט לא יהיו מספיק דחפורים כדי לפנות את הגופות.